שלום חברים שלי, מה קורה? ברוכים הבאים להדלקת הנר מספר 5. והאמת שהיום יש לי אורח סופר מיוחד. אורח שאני הכי מתרגשת שהוא הולך לנחות פה אצלי במטבח. אתם יודעים למה? כי הוא אורח מכוכב אחר. קוראים לו פיקו, והוא מגיע מפיקוללה, זה כל כך רחוק, אני מקווה שהוא לא יאחר. מעניין איפה הוא, הוא ממש צריך להיות פה בכל רגע. תגידו, ראיתם אותו אולי? פה? מה? אין פה שום פיקוללה. פה? גם פה אין שום פיקו. נו, ילדים, תעזרו לי לחפש אותו. אני ממש חייבת להתחיל. מה המצב? הופה! מה קורה לנו? מה המצב? מה קורה פיקו? בסדר, שהזמנת אותי, אמרת מסיבה או משהו, מה קורה? כן, אני ממש מתרגשת שאתה פה, האמת. איזה כיף. אז כמו שאתה יודע, הזמנתי אותך למסיבת חנוכה. חנומה? חנוכה. חנומה? מה זה חנומה? מה זה חנוכה? מה זה חנוכה? למדי אותי, ספרי לי, מה זה? אני בפיקוללה, אין שום דבר, מה יש פה? הוא מגיע מפיקוללה. אין לכם חנוכה בפיקוללה? לא. לא, אין להם חנוכה אז תשמע, חנוכה זה חג כל כך מגניב, יש בו מלא דברים. סביבונים, דמי כיס, סופגניות טעימות, נרות, חנוכיה. מה זה זה? עגול כזה, עם אדום כזה, וואו, יש לזה ריח טוב. תגיד, יש מצב שאתה רעב? טיפה. אז בדיוק הגעת לדבר הכי נכון, הסופגניה. סופגני מה? סופגניה. מה זה סופגניה? סופגניה זה מאפה כזה טעים שאוכלים בחג החנוכה ויש בה ריבה מתוקה בפנים. פיקו, אתה חייב לטעום מזה. אני יכול ביס קטן? מה זה ביס קטן? אתה חייב לאכול ביס קטן. זאת אומרת, כביכול, זאת אומרת, כאשר אני אקח את הביס אני ארגיש משהו טעים? ומתוק. אני מנסה. וגם אני הכנתי, אז תגיד לי איך יצא. בטח. מה זה הדבר המושלם הזה? וואו, וואו, וואו. אני זה שלי, סבבה? סבבה. רק אחד אולי. לא, אחר כך, בסדר? אחר כך? טוב, אחר כך. יואו! מה זה הדבר הזה? סליחה רגע שנייה גברת, שנייה רגע. יואו! מה זה? רגע, זכית בלוטו ולא אמרת לנו? לא! זה דמי כיס. בחג החנוכה נוהגים לחלק דמי כיס. ההורים, סבא וסבתא. אתה יודע מה? מה? אני אתן לך דמי כיס לכבוד חג החנוכה, כי אתה האורח המיוחד שלי. מה, בשבילי? בטח. כל זה? אתה יכול לקנות בזה עוד סופגניות. זה ברור שאני אקנה סופגניות. מה זה הדבר? מה זה? זה מטריה? לא, זה פטריה. מה זה הדבר? למדי אותי. נו, תגלי לי. פיקו, אתה כזה חמוד, זה לא מטריה ולא פטריה. זה נקרא סביבון, ומסובבים אותו. אתה שם לב שיש עליו אותיות? מה זה הגבית ששפע גלגל פסינגל? לא מבין מה כתוב. לא, פיקו, זה לא קקקקקקקקה. שים לב, רשום על זה, נס גדול היה פה. איפה פה? זה אומר נון, ג', ה' ופ'. נס גדול היה פה. וואו, מה זה הנס הזה? ספרי לי עליו. אז לפני שאני אספר לך עליו, אתה לא רוצה לנסות לסובב את הסביבון? אני אלוף העולם בלסובב סביבונים. יאללה, קדימה. איך עושים? כן, נכון, אתה צודק. תופסים בסביבון ומסובבים. מסובבים! לא רגע, זה לא עובד טוב, אני אומר לה. ביחד. זה מקולקל. זה לא מקולקל, ביחד. לא מסתובבים, מסובבים את הסביבון. הבנתי. 3, 4, ו... פיקו, תראה איזה אלוף אתה! אני עוד שהייתי כזה, כאילו, פעם ראשונה אני עושה את זה, אני טוב, אני ממש טוב. ממש טוב. וואי, אתה אלוף. כל הכבוד. מה זה? רגע, אז אתה רוצה לשמוע על הנס גדול היה פה? ספרי לי על הנס. שים לב, בחג החנוכה בני ישראל ישבו בבית המקדש. כן. והיה שם כד עם קצת שמן. קצת? אבל השמן הזה העיר להם את החג, והספיק ל8 ימים. 8 ימים? כן. בטח הוא היה כזה הרבה שמן ככה מלא. לא, זה בדיוק הנס שקרה לנו. מה? היה קצת שמן, ועדיין הוא החזיק 8 ימים, 8 ימי אור. ובדיוק בגלל זה אנחנו מדליקים חנוכיה. חנוכי מה? חנוכי מה? חנוכיה. אני לא יודע מה זה. צודק, אני צריכה להראות לך. פיקו, מה? אתה יודע מה? כן. בוא נלך לחנוכיה הענקית שהכנתי בשבילך. מה? ובגלל שאתה אורח הכבוד שלי, אתה הולך להדליק את הנר השישי. מה אני? כן.
מה, תודה לנו, זה ממש כבוד. אז איפה החנוכיה הזאת? אתה רואה אותה שם? וואי, היא גדולה ויפה. מה זה, יש שם גם חברים. מלא חברים שמחכים לך. בוא נלך אליהם. מה אומרים? צריך לברך משהו, בוא, אנחנו נעזור לך. משהו כזה, שמעתי. וואי, אתה ממש... מדליקים נרות? כן! איך את מתרגש? רגע, כמה נרות? 5! 5 נרות! אז מתחילים, בסדר? כן! קדימה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. מה עשו ישועתי לך תיכון בתפילתי, ושם תודה נזבח, לעת אחי מטבח, מצרם נבח, אז אתמול בשיר מזמור, חנוכת המזבח, אז אתמול בשיר מזמור, חנוכת המזבח. חג שמח! חג שמח! מה עכשיו? זהו?